תגידי שלום, ממש יופי. למה? כן, כן. צריך להתחיל? צריך להתחיל? רוצה לספר משהו? מזל טוב לך, ובן כמה תהיה? 5. וואו, אז אתה ממש גדול. וואו, 5 נפל? נפל לך הצבע? אז תרים. רד מהכיסא ותרים. כמה שיותר שנים בגן, ככה יותר טוב. לא לזרוק עוד. יותר כיף. לא לזרוק, אתה תרים את הכל בסוף. שרון, לא לזרוק. אני אקח לך את הצבעים. אני אקח לך את הצבעים. אין צבעים. אז לא לזרוק. מה, ציירת? וואו, הנה אני מצלמת את הציור שלך. איזה ציור מהמם. יפה מאוד. מה ציירת? תגיד לי, מה ציירת כאן, פרפר? תיזהר לא ליפול. תיזהר לא ליפול. אתה רוצה לצייר? קח. איזה צבע אתה רוצה? אתה לא רוצה לצייר יותר? רוצה לרדת? אז תרים את הצבעים מהרצפה.